למדנו איך לחשב את השטח דרך איזושהי מעטפת, איזושהי יריעה דו-ממדית במרחב התלת-ממדי. אמרנו שההגדרה של שטח פי זה אינטגרל על f dot n כובע ds, היריעה היא דו-ממדית ולכן האינטגרל הוא אינטגרל כפול. באופן עקרוני הוא פונקציה של x, y וz על איזושהי צורה סיגמה. איך אני פותר אינטגרל שהוא פונקציה של x, y וz ביריעה דו-ממדית? מה שראינו זה שניתן להפוך את זה להיות אינטגרל על f dot grad g, כל זה היה בסוף אך ורק פונקציה של x, y ו-g קטן של x, y, d, a. כשזה היה לאיזושהי מעטפת על הצל של המשטח הזה, על ההיטל, על מישור x, y. כעת אנחנו נלמד נוסחה נוספת, דרך נוספת לבצע את אותו אינטגרל, וזה באמצעות פרמטריזציה. כש-x, y ו-z נתונים באופן פרמטרי על ידי פרמטרים שנקרא להם u ו-v, אני יכול לפתור את זה בצורה שונה. אני יכול לומר שזה שווה לאינטגרל כפול על f dot, כאן יהיה לי מכפלה וקטורית של tu cross tv. tu ו-tv הגדרנו אותם כבר בסרטון קודם, אמרנו ש-tu זה דו x לדו u, דו y לדו u, דו z לדו u, tv זה דו x לדו v, דו y לדו v, דו z לדו v. אני עושה על זה אינטגרל, אחרי שאני מכפיל את tu cross tv, את המכפלה הוקטורית, אני מכפיל את זה בפונקציה של השטף, בפונקציה הוקטורית של השטף, אני עושה לזה אינטגרל du dv, וגם זה ייתן לי את השטף. נקודה חשובה, גם באינטגרל הזה וגם באינטגרל הזה אני שם פה פלוס מינוס. למה אני שם פה פלוס מינוס? כי זה מתפקידנו לוודא באופן ידני, באופן ישיר, האם הכיוון של tu cross tv, או לחלופין הכיוון של grad g, זהה לכיוון של n כובע, אותו נתבקשנו לחשב. אם ביקשו ממני מכוון כלפי מעלה, ובחרתי את tu tv באופן מסוים שהפך אותם להיות לכיוון מטה, אני צריך להפוך את זה חזרה. הרי tu cross tv הוא בדיוק המינוס של tv cross tu. אם אני צריך, אני יכול פשוט להוסיף כאן את המינוס. אז ניישם את זה באמצעות דוגמה. יש לחשב את אינטגרל על f dot n כובע ds, כאשר n כובע עם מרכיב z כובע חיובי, והשדה הוא f שווה ל-xy פסיק z פסיק 1. הפרמטרים הם x שווה ל-u סינוס v, y הוא u קוסינוס v, שימו לב שזה הפוך ממה שאתם רגילים, אבל זה לא הולך להשפיע בשום צורה, וz שווה ל-6 פחות u בריבוע חלקי 4. עכשיו, יכולתי להעביר את זה חזרה לצורה הישנה והטובה, לומר שזה 6 פחות x בריבוע ועוד y בריבוע חלקי 4, הרי אני רואה ש-x בריבוע ועוד y בריבוע זה פשוט u בריבוע. אז יכולתי לפתור את זה כך ולחזור לגרד g, אבל יהיה הרבה יותר קל לפתור את זה ישירות עם u ו-v. הדבר האחרון שנותר לי להגדיר זה את הטווח. u נע בין 0 ל-2, v נע בין 0 ל-2 פאי, ובכך סיימתי לכתוב את השאלה. איך אני מחשב את זה? בדיוק לפי האלגוריתם הזה. קודם כל אני אומר מהו tu. tu הוא וקטור, הוא הנגזרת שלו, שלו ושלו לפי u, אז זה סינוס v, הנגזרת כאן היא קוסינוס v, והנגזרת כאן היא מינוס 2u חלקי 4, כלומר מינוס u חלקי 2. tv, גם הוא כמובן וקטור, אני גוזר את כל אלו לפי v, אני מקבל כאן u קוסינוס v, זו הנגזרת שלו, הנגזרת שלו היא מינוס u סינוס v, והנגזרת של z לפי v היא 0.
מכאן אני יכול להסיק ש-TU קרוס TV שווה ל... יש לי כאן X כובע, Y כובע, Z כובע, אני כותב כאן את הדטרמיננטה הידועה שלי. כאן יש לי סינוס V, קוסינוס V ומינוס U חלקי 2. כאן יש לי U קוסינוס V, מינוס U סינוס V ו-0. והדבר הזה שווה ל... בכיוון X כובע יש לי 0 פחות, יש לי כאן 3 מינוסים, המינוס הזה, המינוס הזה והמינוס של הדטרמיננטה. סך הכל יש לי מינוס U בריבוע סינוס V חלקי 2 בכיוון X. בכיוון Y זה כפול זה, זה 0, נשארתי רק איתו. אז יש לי את המינוס הזה. יש לי כאן מינוס U קוסינוס V חלקי 2, הדבר הזה הוא בפלוס, סליחה, ובכיוון Z יש לי Z כפול Z פחות Z כפול Z. יש לי כאן מינוס U כפול סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע, סך הכל מינוס U. אז זהו TU קרוס TV, ועכשיו אני נזכר בפלוס מינוס הזה. אני צריך לוודא שאני מקבל N כובע עם מרכיב Z כובע חיובי. כאן אני קיבלתי שרכיב ה-Z כובע שלי הוא מינוס U, ו-U עצמו תמיד חיובי, כלומר אני צריך לקחת את המינוס של כל זה. זו נקודה שצריך לעצור ולבדוק אותה בנפרד, ומכאן אני יכול כבר ללכת לחשב את השטף. השטף מתחיל להיות, יש לי פה אינטגרל כפול, אני רוצה לעשות מכפלה סקלרית בין זה לבין זה. מהו X כפול Y? זה U בריבוע סינוס V קוסינוס V. עכשיו יש לי Z, Z הוא 6 פחות U בריבוע חלקי 4, 1, כל זה דוט עם היצור הוורוד הזה. אבל אני משנה לו את הסימן, יש לי פה מינוס U בריבוע סינוס V חלקי 2, מינוס U קוסינוס V חלקי 2 ופלוס U. הגבולות DU DV. V הולך מ-0 עד 2 פאי, U הולך מ-0 עד ל-2. האינטגרל הזה נראה מזוויע. יש לי כאן U ברביעית חלקי 2, סינוס בריבוע V, קוסינוס V. זה האיבר הראשון. כאן יהיו לי שני איברים. יהיה לי פחות 6U קוסינוס V חלקי 2 ועוד U בשלישית קוסינוס V חלקי 8 ועוד U. כל זה DU DV. וואו, מה עושים עם אינטגרל כזה? התשובה פשוטה, אני רואה שהאינטגרל DV הולך לאפס את רוב הרכיבים. האינטגרל על זה הוא סינוס בשלישית. אם אני עושה קודם את האינטגרל DV, האינטגרל על זה הוא סינוס בשלישית. הגבולות 0 עד 2 פאי לא ישאירו ממנו שום דבר. האינטגרל על זה ייתן עוד פעם סינוס בין 0 ל-2 פאי, הוא לא ייתן כלום. באותו דבר פה. סך הכל אני נשאר רק עם ה-U הזה. אני נשאר כאן עם 2 פאי כפול אינטגרל על U, זה U בריבוע חלקי 2. אני אקבל פה 2 בריבוע חלקי 2, ואני מקבל פה סך הכל 4 פאי. אז ככה אנחנו מבצעים חישוב שטף באמצעות פרמטריזציה.